לעורר את העלייה להר הבית ולעלות להר הבית, דיברו פה הכל שזה בא מאהבה ושזה קודם כל, הרי קודם כל המקום הזה המקום של עירה, כן, המצווה במקדש היא קודם כל עירה. אבל למה פה קודם כל הזמן דיברו על החשיבות בעורר את האהבה? כי כאילו לכאורה מהעירה, אז מה יגרום לנו לבוא? התשובה היא שצריך, אם אנחנו יראי השם, אנחנו צריכים לבוא להר הבית, כי זה חטא ואבון חמור, ההפקרה, להפקיר את הר הבית, וכל שכן להתנגד ולצאת נגד עליית יהודים להר הבית, ולהצהיר שאנחנו מפקיר אותו בידי המוסלמים, ושאנחנו כיהודים נתעלם ממנו, זה חטא ואבון פלילי. ומישהו יראי שמיים, איך יעלה על דעתו לעשות כאבון ירובעם בן נבט ולהתנגד לעליית יהודים בטהרה להר הבית? ומי שיראי שמיים, איך יעמוד מנגד כשמחללים את המקום הקדוש? וכל שכן שאנחנו מצווים במצווה, ומי שיראי שמיים צריך לקיים אותה באיסור כרת, במצוות שש בכרת של הקרבת קורבן פסח, ובמצוות היסודיות של התורה ושל שלוש רגלים, שבלי זה אין, שאנחנו מתוך יראת שמיים, וכמובן אהבה ורצון ודבקות, והקשר שלנו הקדוש ברוך הוא לקיים אותם. אז כל מי שיראה את השם, הוא מוזמן לבוא לדרוש את כבודו ולעשות את מה שהוא רוצה ולהתקדם לבניין בית המקדש. אמן.